כן, גד ליאור יודע יותר מאיתנו, נכון? שלום פרשננו לענייני כלכלה וכל מיני כספים. בוקר טוב לך, אדוני. בוקר טוב, התחלתם בלהצחיק אותי, אתם באמת מאמינים שהמחירים ירדו עכשיו. בשביל זה אנחנו כאן. אנחנו כאן בשביל המורל הלאומי. המורל הלאומי זה אנחנו. תגיד, מה, איך אומרים, מבולבלים? גם אנחנו. תעשה לנו בבקשה סדר. גם אנחנו. תראה, מה שקורה, הרי אמרנו כבר, ממשלת ישראל אין לה הרבה חלק, והיא לא יכולה לעשות הרבה במחירים שעולים בכל רחבי העולם. היא לא קובעת לא את מחירי הדלק, הנפט בעולם, לא את מחירי החיטה, לא את האלומיניום ולא את הפלדה, אבל היא יכולה קצת להתערב. בנושא של הדלק היא התערבה, במה? אביגדור ליברמן, שר האוצר, החליט להוריד מחצית השקל מהמס הגבוה מאוד על הדלק, שלא הונהג אגב בתקופתו, הונהג עוד לפני שנים רבות, ולא הופחת בשנים האחרונות, ועכשיו הוא החליט להפחית עוד חצי שקל. אגב, עכשיו הוא ביום האחרון לפני התפזרות הכנסת, כדי שזה יהיה מותר לו, החליט ליברמן, וכבר הוא אשם בכלכלת בחירות, כמובן להוריד עוד מחצית השקל. החצאים האלה ייכנסו לתוקף, באחד באוגוסט, זאת אומרת, אנחנו נשלם שקל אחד פחות מס מהאחד באוגוסט, אבל מאיתם קרה משהו בעולם, הנה, גם בעולם יש הוזלות לפעמים, מחיר הנפט בעולם יורד, לאחרונה לא חזק, לא מאוד, אבל יורד, זאת אומרת, שאנחנו באחד באוגוסט, אם המצב יימשך כך אגב עד אז, זאת אומרת, בינתיים אנחנו עדיין 21 ביולי, אז משרד האנרגיה יודיע על הפחתה נוספת במחיר הדלק, זה יכול להיות 30, 40, 50 אגורות, ולפתע נקבל מחיר שמתחיל בספרה 6 ולא בספרה 8. עד כדי כך, מ-8 שקלים ל-6 שקלים? אנחנו נהיה מ-8 שקלים ו-8 אגורות, אמרתי קידומת 6, ואנחנו כן, נראית כן. כנראה למטה בסביבות 6.80, 6.90, יהיה השקל של המס, פלוס יכול להיות עוד, זאת אומרת, עוד הפחתת כמה עשרות אגורות. אבל אני חוזרת רגע לפתיחת הדברים, לספר של הדברים שלנו, לפתיחת הדברים שלך, הסיכוי שאנחנו באמת נראה הוזלה מסוימת, או לפחות הפחתה בהתייקרויות של המוצרים, שגם הם מושפעים מדלק, היא כמעט לא קיימת. אז קודם כל, המחצית השקל כבר קיימת, זאת אומרת, בדלק, כבר הורידו אותה, לכן יש עוד חצי שקל, צריך להסביר, ועוד את הכמה עשרות אגורות שכנראה בגלל ההוזלה בעולם. זה נגיד שקל, אולי קצת יותר, זאת אומרת, אנחנו יכולים להגיע לקידומת של 6. האם זה ישפיע על המחירים? אני לא רואה כרגע את מחירי ההובלות יורדים, ואני לא רואה כרגע מחירים של התעשייה יורדים. אגב, הדלק התייקר מאוד בחודשים האחרונים, אז כרגע זאת תהיה הקלה, זאת לא תהיה הוזלה, זאת תהיה הקלה. אני מסופק, אתם יודעים, כשמורידים מכסים, הממשלה מורידה מכסים, אנחנו תמיד יודעים שהסוחרים ישלמו פחות מכס, הצרכן כנראה לא כל כך, עובדה שהרבה מאוד מהרפורמות לא מגיעות כלל לצרכן. גם הדלק הזה, שיכול להיות, אני אומר שוב, שאולי ביחד עם ההוזלה העולמית אנחנו נגיע ל-6.90, 6.80, לא ברור מה, שזה הרבה, הרבה פחות מאשר 8 שקלים ו-8 אגורות, אני לא רואה כרגע הוזלות אחרות בשטח. טוב, בוא נדבר גד על החלק השני של המטבע, בעצם זה המשך של אותו מטבע ההתייקרויות במשק, החשמל, כמובן, את זה אנחנו יודעים, והיבואנים לאט לאט מודיעים על עוד ועוד התייקרויות, וצריך להגיד, גד, גם אם יש התייקרויות בעולם, אנחנו כבר למדנו להבין שהם יכולים קצת לספוג את זה לבד, כי הרווח שלהם גם ככה הרבה יותר גבוה ממה שאנחנו רואים בשאר העולם. את צודקת ב-100%, ואני אפילו יכול לומר לך שאני כועס. למה אני כועס? כי לדוגמה, מחירי המים עוד לא עלו. מדוע אומרים לי אנשים שמחירי הפרחים בחנויות עלו? מה בדיוק הסיבה? מה, הקיץ הקשה, לא כל שנה יש לנו פרחים בקיץ? כולם מנצלים את המצב ומעלים מחירים, החל ממחברות ועתים, ואחר קניתי לאחרונה עתים שאני לא אוהב להשתמש בהם, מחירם עלה ב10%. למה? אין לי מושג, עלה. עכשיו, מחירי המים עוד לא עלו, וכבר ההשקיה כבר עולה. כנ"ל יש יצרנים ויש תעשיינים שמעלים כבר את המחירים, כי החשמל יעלה. סליחה, החשמל עוד לא עלה. מחירי הדלק עלו, זה נכון, מחירי החשמל עוד לא עלו, כרגע יש דיונים האם הם יעלו בפחות. תגיד, מישהו, אבל גד, תגיד, אנחנו רוצים לשאול שאלה פשוטה. מישהו עם היד
על הבלגן הזה? כי אנחנו כאזרחים, כמי שמשלמים את המיסים ומשלמים את המחירים האלה, אני לא בטוח שאנחנו יודעים כבר לעקוב אחרי מה עולה ולמה. זה נשמע שהם מורחים אותנו קצת ומדברים רק על מחיר הלחם, בזמן שכל המחירים הללו, שאתה מדבר עליהם, שדיברנו עליהם, ישפיעו על הכיס של כולנו הרבה יותר. הרבה יותר. קודם כל, הלחם המפוקח, זה קצת אגדה. אני אומר כאן, 16% בסך הכל קונים את הלחם הזה. רוב השכבות החלשות קונות בכלל פיתות וקונות לחם אחר, גם לחם שחור, גם לחם בריא. וזה קצת קשקוש, צריך להוציא אותו מפיקוח ושתהיה פה תחרות, והתחרות היא בריאה. הבעיה שהצרכן הישראלי לא בנוי לתחרות. למה אני מתכוון? הצרכן הישראלי נכנס לחנות וקונה לכל ארוחות, לך ממול, יש עוד חנות, יש עוד סופר, יש... תבדוק מחירים. עכשיו, הוא לא עושה את זה, ולכן אנחנו הפריירים, ומעלים לנו את המחירים, ואנחנו קונים במחירים האלה, יש המון מוצרים שמתייקרים עכשיו, אני אומר את המילה סתם, אין שום סיבה בעולם לעשות את זה. עכשיו, אני רוצה שנמשיך להיות שוק חופשי ומדינה דמוקרטית, שהממשלה לא תגיד לנו כמה יעלה מחיר הבמבה. אבל הצרכן צריך להחליט אם הוא קונה במבה, אם למשל, דוגמה שאני לא יודע מי נכונה, אם הבמבה עלה פתאום מחצית השקל, האם כדאי לו לקנות, האם הוא רוצה לקנות, האם הגבינה הלבנה שמחירה עלה והיא לא בפיקוח, האם כדאי לקנות אותה, אולי לא כדאי לקנות אותה. הצרכן הישראלי נכנס לסופר, משלם 100 שקלים יותר מאשר הוא שילם בחודש שעבר, מהחיים, וזאת הבעיה, כי היצרנים עוד יותר מפתיעים. כן. טוב, מישהו ילחץ את היבואנים? יש איפה עוד רשות התחרות? יש מישהו שיכול להגיד להם, הלו, לא להתפרע, או ש... לא לצפות יותר מדי? יש חוק, יש סעיף בחוק שקוראים לו מחיר בלתי סביר. אם מישהו יקנה כוס בעשרה שקלים, וימכור אותה במאה שקלים, זה מחיר בלתי סביר, אפשר להעמיד אותו לדין, זה מעשה מרמה. אני לא ראיתי את רשות התחרות לאחרונה, ראיינתי את יו"ר רשות התחרות, וראיינתי גם אחרים באוצר, לא ראיתי שהם מתערבים בתחום הזה, אומרים, אנחנו שוק חופשי שהצרכן יחליט, אנחנו לא נגיד לו אם הכוס יקרה או זולה. וזאת הבעיה בדיוק, שיש כאן מוצרים שהמוכרים מרוויחים עליהם עשרות רבות של אחוזים מיותרים, זאת אומרת, הם לא צריכים להרוויח כל כך הרבה, כי הצרכן פרייר, ואני אומר, יש ארגוני צרכנות מאוד חזקים בארצות הברית, בקנדה, באירופה, שאצלם אי אפשר לעשות את זה. כשהעלו שם את מחיר הבונזות, מחיר המזון לכלבים, בית החרושת פשט רגל. כן, טוב, שמענו, אני מצטער, שמענו על הלגנדה הזאת של אמריקנים מחרימים את כל מי שמייקר. אוקיי, הרבה שנים אנחנו שומעים על זה. כנראה שהצרכן הישראלי פחות אקטיביסט בעניין הזה. חזקים, אצלנו הצרכן הוא חלש מאוד, והוא עושה מה שאומרים לו. אגב, יש דברים שהוא לא יכול להימנע מהם, הוא לא יכול לא למלא דלק, הוא לא יכול לא לצרוך חשמל, בסדר, אז יחבא אור בערב. אבל הוא יכול לא לקנות שולחן, מחשב, מקרר וכולי, הם מתייקרו מאוד, והוא לא עושה את זה, הוא כן קונה, וזאת הבעיה. טוב, נסתפק בזה, נכון? עוד משהו? בינתיים. יום ראשון, תביא לנו עוד איזה משהו שעולה. תודה, גד ליאור. אולי דברים אופטימיים, אולי משהו שיורד, אני יודע. גם אופציה. שמע, פתאום דלק בשישה שקלים ומשהו? לא, זה כמעט שבעה, בוא נדלק. אלכס, אל תקלקלי לי את השש. עובדים עלינו, חברים. תודה רבה, גד.